שלום וברכה, מסכת סוטה, דף כ"ט עמוד א'. נתחיל בסוף העמוד הקודם. אומרת הגמרא, ותו לרבי עקיבא כהונה מנהלי. מאיפה אנחנו יודעים לשיטת רבי עקיבא שאישה סוטה אסורה להינשא לכהן מדין זונה? היא נחשבת כזונה, וממילא זונה וגרושה אסורות לכהן. אומרת הגמרא, וכי תימא כהונה לא צריך הקראה, אולי תגיד שזה פשוט וברור מאליו, וכהונה לא צריך בכלל פסוק בשביל ללמוד שסוטה אסורה לכהן. למה לא צריך פסוק? שהרי עשה בה ספק זונה כזונה. הרי האישה הסוטה הזאת, אנחנו לא יודעים מה קרה בתוך החדר. אנחנו אומרים, הספק הופך אותה לזונה ודאי. כינו לה, היא נסתרה עם אותו אדם, אנחנו לא יודעים שהיא זינתה איתו בוודאי, ובכל זאת אנחנו אוסרים. אז אם עשה בה ספק זונה כזונה, ממילא לא צריך פסוק ללמד אותי שהיא אסורה להינשא לכהן. אומרת הגמרא, תרומה נמי לא תיבא יקרא. רבי עקיבא למד בדף הקודם שתרומה אסורה לאישה סוטה מפסוק. אם צריך פסוק ללמד שתרומה אסורה לאישה סוטה, אז צריך גם פסוק ללמד שהיא אסורה להינשא לכהן. כי זה הרי ממש אותו דין. אומרת הגמרא שהרי עשה בה ספק זונה כזונה. אז למה תרומה אתה לומד פסוק, ואילו אישה סוטה שאסורה להינשא לכהן, אתה לא צריך פסוק? אלא אומרת הגמרא, הכל צריך פסוק. אלא רבי עקיבא, 4 קרקטיב. כתוב נטמעה, נטמעה, נטמעה ונטמעה. אז סליחה, כתוב 3 פעמים נטמעה, ואחד מה3 פעמים הללו כתוב ונטמעה. אנחנו יודעים שרבי עקיבא דורש ו' החיבור, אז בעצם יש לו 4 לימודים. פעמיים נטמעה, פעם שלישית נטמעה, ובפעם השלישית כתוב ונטמעה. הוא דורש גם אותה ויוצא 4 דרשות. מה הדרשות? 1 לבעל, 1 שהיא אסורה לבעל. 1 לבועל, אסורה לבועל. 1 לכהונה, שאסורה להינשא לכהן מדין זונה. ו1 לתרומה. זאת אומרת, החידוש כאן הוא שלמרות שזה ספק, היא אסורה לכהן ואסורה לאכול בתרומה. ורבי ישמעאל, מאיפה רבי ישמעאל ילמד את העניין הזה שאסורה לכהונה? תלת הקרקטיב. יש לו 3 פסוקים בלבד, 3 דרשות, כיוון שכתוב 3 פעמים נטמעה, והוא לא דורש ו' החיבור. 1 לבעל, 1 לבועל ו1 לתרומה. נו, ומאיפה הוא ילמד שהיא אסורה להינשא לכהן? וכהונה עטיה בקל וחומר. אז ברור, כמו שאמרנו, שאם תרומה אסורה לה, בוודאי שאסורה להינשא לכהן מדין זונה. אומרת הגמרא, ורבי ישמעאל, ממאי דאיצטריך קרא לתרומה וכהונה עטיה בקל וחומר? למה רבי ישמעאל לקח את הלימוד השלישי של נטמעה דווקא לתרומה, ואת האיסור להינשא לכהן הוא לומד מקל וחומר? אולי דילמה כי איצטריך לכהונה, הפסוק השלישי ילמד אותנו שסוטה אסורה להינשא לכהן, אבל תהיה מותרת בתרומה, ותרומה שריה. יש לך רק 3 דרשות, ואתה רוצה ללמוד 4 דינים. לא יכול להיות, אומרת הגמרא. למה אתה עושה את זה? אולי תרומה תהיה מותרת, והלימוד השלישי יהיה לעניין של איסור נישואים לכהן. אמר לך רבי ישמעאל, מסתברא דומיא דבעל ובועל. הרי מהשניים הראשונים, משתי המילים הראשונות למדנו נטמעה ונטמעה, אסורה לבעל, אסורה לבועל, שניהם מחיים. היא אסורה כשהם חיים. מה בעל ובועל בחיים? אף תרומה נמי מחיים. זאת אומרת, אתה לומד לדבר שהוא בחיים. היא אסורה לבעל כשהוא חי, היא אסורה לבועל כשהוא חי, וכמובן היא חיה, וגם תרומה אסורה בעוד היא בחיים. אבל הדין של האיסור להינשא לכהן הוא רק כאשר בעלה נפטר ולא גירש אותה. שרק אז היא אסורה לכהן מדין זה שהיא סוטה. אם הוא גירש אותה, אז אסור לכהן לשאת גרושה ממילא. ואם רק אם הוא נפטר והיא עכשיו אלמנה, היא מותרת לכהן רגיל, ועכשיו מלמד אותי התורה שהיא אסורה מדין מיוחד. אבל בעצם זה לא דומה לבעל ולבועל שהם אסורים מחיים. להפוק כהונה דלאחר מיתה, ולכן הוא מעדיף ללמוד תרומה שהיא מחיים, כמו הבעל והבועל שהיא מחיים, ואת העניין של איסור נישואים לכהן מדין קל וחומר. אומרת הגמרא, ורבי עקיבא דומיא דבעל ובועל לית ליה. הוא לא דורש את זה, הוא יכול לדרוש, הוא לא אומר שצריך למצוא משהו שהוא דווקא מחיים, ולכן הוא לומד 4 דרשות, שאחת מהן היא לאחר המוות של הבעל שלה, ואין עם זה בעיה. ואינמי איתלי, וגם אם הוא מסכים עם העניין הזה,
אז אם הוא מסכים עם העניין הזה, לא צריך בכלל לכתוב את זה בלימוד מיוחד. אומרת הגמרא, מילתא דאתיא בקל וחומר, טרח וכתב לקרא. זאת אומרת, נכון שהייתי יכול ללמוד את זה מקל וחומר, אבל גם דבר שיכולתי ללמוד מקל וחומר, כמו שרבי ישמעאל עשה. רבי ישמעאל למד איסור נישואים של סוטה לכהן מקל וחומר. גם רבי עקיבא מסכים לזה. ובכל זאת, גם דבר שיכולנו ללמוד בקל וחומר, טורחת התורה וכותבת את זה. זה כלל שבכל הש"ס, ולרבי עקיבא יש 4 לימודים, לרבי ישמעאל 3 לימודים. צריך רק להדגיש שאין ביניהם מחלוקת בדין, אלא רק במקור הלימוד. אמר רב גידל אמר רב, דבר שיש בו דעת להישאל ואין בו דעת להישאל, מהי קרא נפקא. אנחנו אמרנו שרק בדבר שיש לו דעת להישאל, ספקות טמא ברשות היחיד. כמו סוטה היא ברשות היחיד, וספק שלה טומאה גמורה. אבל דבר שאין בו דעת להישאל, לא ברשות היחיד ולא ברשות הרבים, ספקו טמא אלא טהור. מאיפה יודעים את זה? אז רב מביא מקור נוסף חוץ מאישה סוטה. והבשר, מדובר כאן בבשר קודשים, אשר ייגע בכל טמא לא יאכל. לכאורה, לפי הפסוק הזה, רק אם הדבר הוא טמא בוודאי, אז אסור לאכול אותו. אבל אם הוא ספק, יהיה מותר לאכול אותו. ודאי טמא הוא דלא יאכל. הספק טמא וספק טהור יאכל. אבל תסתכלו בסוף של הפסוק, מה סיפא, והבשר, כל טהור יאכל בשר. ודאי טהור הוא יאכל בשר. אבל אם זה ספק ולא ודאי, אסור לאכול, הספק טמא, ספק טהור לא יאכל. בהתחלה של הפסוק כתוב ספק טמא יאכל, בסוף של הפסוק כתוב ספק טמא לא יאכל. מה עושים עם זה? אלא לאו שמע מינה, כאן שיש בו דעת להישאל, כאן שאין בו דעת להישאל. אם יש בו דעת להישאל, ספקות טמא ברשות היחיד, אין בו דעת להישאל כמו קטן או חירש או שוטה או חיה, אומרת הגמרא, ספקו טהור, ולכן אין סתירה בין הפסוקים. ויצטרך דרב גידל אמר רב, ויצטרך למימר מסוטה. אנחנו למדנו הרי את זה מסוטה, שכל דבר, רק דבר שיש בו דעת להישאל, כמו אישה סוטה, ספקות טמא ברשות היחיד. למה צריך גם את הפסוק הזה של כל בשר ועניין בשר קודשים? אומרת הגמרא, אני אגיד לך, כל דבר לומדים דין נוסף. דאם מדרב, אם היית לומד את זה רק מבשר הקודשים, הווה אמינא, בין ברשות היחיד, בין ברשות הרבים, הרי בבשר קודשים אין חילוק בין רשות היחיד לרשות הרבים כמו בסוטה, יצטרך למיגמר מסוטה. צריך ללמוד מסוטה שרק ברשות היחיד ספקו טמא. ואם מסוטה, ואם היית לומד רק את סוטה, הווה אמינא דאיכא דעת נוגע, הוא מגיע, הרי בסוטה גם יש דעת של האישה המזנה וגם של האיש המזנה. אולי ספקות טמא רק כאשר זה נוגע בדבר כזה שיש בו דעת, גם הנוגע וגם הננגע יש בהם דעת, ורק אז הוא יהיה טמא. אומרת הגמרא צריכה, לומדים מכך שרק דעה אחת מספיקה, דעת אחת ולא שניהם, ספקות טמא ברשות היחיד. אומרת הגמרא, בו ביום דרש רבי עקיבא בכל כלי חרס. אנחנו למדנו כבר במשנה שכלי חרס הרי מטמא באוויר שלו. שרץ הגיע לאוויר כלי החרס, כלי החרס טמא, וכלי החרס מטמא גם את מה שבתוכו. אז שרץ הוא אב הטומאה, הכלי הופך להיות ראשון לטומאה, והאוכל שבתוך הכלי הופך להיות שני. מפורש בתורה, שני לטומאה. אומרת הגמרא, ומאחר דאין לו, למה טמא? שם ראינו במשנה, מי שיראה, שרבי אמר, שמה? שעתיד, כן, רבן יוחנן בן זכאי, אמר שעתיד דור לטהר כיכר שלישי שאין לו מקרא מן התורה. רבי יוחנן בן זכאי סבר, כן, רבן יוחנן בן זכאי סבר שאין דבר כזה שלישי לטומאה, אפילו לא בתרומה. ואילו במשנה ראינו שרבי עקיבא דורש שאפילו בחולין יש שלישי לתרומה, שזה חידוש גדול. אומרת הגמרא, אז אם רבן יוחנן בן זכאי סבר שאין דבר כזה שלישי לטומאה, אפילו לא בתרומה, אז למה זה כן טמא? למה הוא פסק שזה טמא אם אין לזה מקור? אלא אומרת הגמרא, ומאחר דאין לו למה טמא, אמר ויהודה אמר רב, מן התורה אין לו, מדין קל וחומר יש לו. זה נכון שאין פסוק מפורש כמו שיש לגבי שני לטומאה, אבל אומרת הגמרא, יש לו, אפשר ללמוד קל וחומר שיש שלישי לטומאה. מאיפה הקל וחומר? ומה טבול יום שמותר בחולין? חולין פה הכוונה היא מעשר שני. לא מדובר בחולין גמורים, שבהם לכאורה אין בעיה לטמא אותם, אלא מעשר שני. טבול יום, אדם שכבר טבל, מחכה לשקיעת החמה כדי שיוכל לאכול תרומה. אבל כרגע בין הטבילה שלו ביום לבין שקיעת החמה בלילה, הוא נקרא טבול יום.
אז טבול יום כזה, מה הדין שלו? הוא מותר במעשר שני, שהם נקראים פה חולין, אבל הוא פוסל בתרומה. אבל אם הוא ייגע בתרומה, הוא יפסול אותה ויטמא אותה. אומרת הגמרא, אז אם טבול יום כזה מותר בחולין ופוסל בתרומה, זאת אומרת אסור לו לאכול תרומה, כיכר שני שפסול בחולין, הרי אנחנו יודעים ששני הוא, כן, כיכר שני, מעשר שני שנטמע מדבר שהיה ראשון, כמו שאמרנו, חולין כאן זה מעשר שני. כיכר שני שהוא מעשר שני והוא נפסל, אומרת הגמרא, אינו דין שיעשה שלישי בתרומה. טבול יום שהוא חמור יותר מהכיכר השני, מותר בחולין, אבל פסול בתרומה. אז הדבר שהוא קל יותר, כמו כיכר שהוא שני, אינו דין שיעשה שלישי בתרומה. כיכר שני הרי פסול בחולין, כיכר שני, מעשר שני, שנטמעו מראשון לטומאה, הם הופכים להיות טמאים. אז אם הם אסורים בחולין, בוודאי שיעשו גם שלישי לתרומה. זה למדנו מטבול יום. טבול יום הוא מותר במעשר שני, אבל אסור בתרומה. אז מה שאסור במעשר שני, כמו כיכר שני, ודאי שיעשה שלישי לתרומה. זה הקל וחומר. אומרת הגמרא, איקא למפרח, מה אתה מביא לי הוכחה מטבול יום? איקא למפרח, מה לטבול יום? שכן אב הטומאה. טבול יום היה לפני שהוא טבל אב הטומאה, טומאה חמורה ביותר. ולכן אל תביא לי הוכחה מאב הטומאה, שהיה פעם אב הטומאה. כן, טבול יום עכשיו הוא לא אב הטומאה, הוא כבר טבל, הוא רק מחכה שיעריב השמש. אבל אומרת הגמרא, טבול יום הוא טומאה חמורה. אל תביא לי טומאה קלה שתלמד מטומאה חמורה. אומרת הגמרא, אני אעשה לך משהו אחר. תיתי מטבול יום דשרץ. טבול יום של שרץ מעולם לא היה אב הטומאה. השרץ בעצמו הוא אב הטומאה, אבל שרץ שאדם נוגע בו נטמע להיות ראשון לטומאה. אומרת הגמרא, או חלים, כן, נהיים ראשון לטומאה. אומרת הגמרא, מה לטבול יום דשרץ? כן, אומרת הגמרא, אדם כזה שנגע בשרץ והפך להיות ראשון לטומאה, הוא, אפשר ללמוד קל וחומר מצוין, אותו קל וחומר שראינו בסוף העמוד הקודם. מה הקל וחומר? מה טבול יום שמותר בחולין? טבול יום שמחכה לשקיעת החמה, מותר לו לאכול עוד לפני השקיעה, מותר לו לאכול מעשר שני. אבל תרומה אסור לו. אז דבר שהוא פסול בחולין, פסול במעשר שני, בוודאי שיטמא גם תרומה. אומרת הגמרא, לא. מה לטבול יום דשרץ? שכן במינו אב הטומאה. בסדר, אז הבאת לי טבול יום של שרץ, שהוא בעצמו לא היה אב הטומאה. אבל במינו, טבול יום יכול להיות גם אב הטומאה, זו טומאה חמורה. אז מה אתה מביא לי הוכחה ממשהו שיכול להיות טומאה חמורה? אומרת הגמרא, כלי חרס יוכיח. אומרת הגמרא, כלי חרס לא יכול להיות לעולם אב הטומאה. זה הדין שכלי חרס, הוא לעולם לא יכול להיות אב הטומאה, ובכל זאת מה? הוא יכול לטמא בשני ובשלישי. אומרת הגמרא, אז מה אתה אומר לי? אלא מה לכלי חרס שכן מטמא מאווירו? שוב, גם בכלי חרס יש דרגת חומרה מיוחדת, ולכן אתה לא יכול להוכיח ממנו. אז טבול יום יוכיח שהוא לא מטמא מאווירו, אבל כן יש בו מינו דבר שהוא טומאה חמורה. אומרת הגמרא, אם כן, לא ראי, חוזר הדין, לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה. הגמרא אוהבת לעשות את המהלך הזה, שהיא בעצם לוקחת כל דבר, מראה את הצד החמור שבו, שהוא לא כמו הצד החמור של הדבר השני. כן, הצד החמור של טבול יום זה שיש במינו טומאה חמורה, הצד החמור שבכלי חרס שהוא מטמא מאווירו, אז לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה, אבל הצד השווה שבהם, שמותרים בחולין ופוסלים בתרומה. גם טבול יום מותר בחולין במעשר שני ופוסל בתרומה, וגם כלי חרס הוא מותר במעשר שני ופוסל בתרומה. כל שכן כיכר שני שפוסל בחולין, פוסל בתרומה. שניהם חמורים והם מותרים בחולין ופוסלים בתרומה. אז כיכר שני שהוא אסור בחולין, אמרנו מעשר שני שהוא נטמע מראשון הופך להיות שני ופסול, אז בוודאי שהוא יעשה שלישי לתרומה. זה המהלך. אנחנו מנסים למצוא מאיפה אנחנו יודעים ששלישי לתרומה. יש אבי אבות הטומאה, אב הטומאה, ראשון, שני, שלישי. מאיפה יודעים שלישי? אומרת הגמרא מכאן, מהקל וחומר הזה. אומרת הגמרא, ודור אחר, מה היה החשש של רבן יוחנן בן זכאי שמישהו יבוא ויגיד אין שלישי לתרומה? מה יכול להגיד אותו אדם? ודור אחר פריך, מה להצד השווה שבהם שכן יש בהם צד חמור? אומרת הגמרא, אפשר לדחות את הלימוד הזה. אתה למדת גם מכלי חרס וגם מטבול יום, השווית ביניהם ולמדת לכיכר שני. אומרת הגמרא, רגע, אבל אתה לא יכול ללמוד מהם למשהו נוסף. למה? כי בכל אחד מהם יש צד חמור.
אולי בכיכר השני אין בכלל צד חמור. לכן אתה לא יכול ללמוד כיכר שני מטבול יום וכלי חרס. נו, אז למה רבי יוחנן בן זכאי לא למד ככה? ורבן יוחנן בן זכאי, צד חמור לא פריך. את השלב הזה בלימוד הוא לא סובר, ולכן לדעתו יש שלישי לתרומה. והוא חושב שבעוד כמה דורות יגידו אין שלישי לתרומה בגלל הצד השווה שבהם. אומרת הגמרא, תניא אמר רבי יוסי, מניין לרביעי בקודש שפסול. אנחנו יודעים שיש ראשון ושני גם בחולין, שלישי לתרומה ורביעי לקודש. כיוון שקודש דרגתו חמורה, הוא מגיע עד רביעי. ודינו, מאיפה אתה יודע שרביעי בקודש פסול? מקל וחומר. ודינו, מה מחוסר כיפורים? כן, זה רבי יוסי לומד, צריך לזכור היטב את השם, כי הגמרא תחזור אליו בהמשך. מה מחוסר כיפורים שמותר בתרומה? כן, אדם שמחכה להקרבת קורבנותיו למחרת. אז מה הוא עושה? מהרגע שהוא טבל הוא מותר במעשר שני, מהרגע ששקעה השמש הוא מותר בתרומה, ומהרגע שהוא יקריב את קורבנותיו למחרת יהיה גם מותר בקודשים והוא יהיה טהור לגמרי. אומרת הגמרא, מחוסר כיפורים, אדם שכבר טבל ושקעה לו השמש, וכל מה שחסר לו זה להקריב את הקורבנות, מותר בתרומה, אבל פסול בקודש. אם הוא ייגע עכשיו בתרומה, בקודש הוא יהיה פסול, אסור לו, הקודש הזה יהיה פסול. שלישי, שפסול בתרומה, אינו דינו שיעשה רביעי בקודש. מחוסר כיפורים, מותר לאכול תרומה ופסול בקודש. אז מה שפסול בתרומה, בוודאי שיעשה רביעי בקודש. אומרת הגמרא, ולמדנו שלישי לקודש מן התורה, ורביעי מקל וחומר. רק נזכור את הכלל הזה, שלישי לקודש, הוא למדנו מפסוק בתורה, עוד מעט נראה אותו, ואת הרביעי בקודש מקל וחומר שעשינו הרגע על ידי רבי יוסי ממחוסר כיפורים, שהוא מותר בתרומה ואסור בקודש, אז מה שאסור בתרומה, בוודאי שיעשה רביעי בקודש. מאיפה אתה ידעת שלישי לקודש מן התורה? שלישי לקודש מן התורה מנהלן, דכתיב, והבשר אשר ייגע בכל טמא לא יאכל. בכל טמא. הטומאה הקלה ביותר שמופיעה בתורה זה שני לטומאה. אז הבשר שיגע בשני לטומאה יעשה שלישי כנראה. מי לא עסקינן דנגע בשני, ואמר רחמנא לא יאכל. ורביעי מקל וחומר כדי המרן. השלישי למדנו מהפסוק הזה, כן, הבשר שיגע בכל טמא, הכוונה היא בשני לטומאה, יהפך להיות שלישי, ומניין אנחנו יודעים שיש רביעי מהקל וחומר ממחוסר הכיפורים. עכשיו אנחנו קצת מסתבכים עם זה. הגמרא רוצה להביא את רבי יוחנן שלא מבין את דברי רבי יוסי. אמר רבי יוחנן, טעם בריבי, ריבי זה לשון של כבוד וגדולה, את טעמו של רבנו הגדול, של רבי יוסי, אני לא מבין. שהרי תשובתו בצדו, הוא הביא קל וחומר ממחוסר כיפורים, שהוא אסור בתרומה, שהוא מותר בתרומה אבל אסור בקודש, אז מה שאסור בתרומה בוודאי יעשה רביעי לקודש. הוא אומר לו, זה לא נכון, אני אביא לך משהו שהוא אסור בתרומה ולא עושה רביעי לקודש. מה אני אביא? אוכל הבא מחמת טבול יום יוכיח, שפסול בתרומה ואינו עושה רביעי בקודש. אוכל הבא מחמת טבול יום, השאלה, מה זה טבול יום? האם טבול יום הוא ראשון לטומאה והוא עושה שני, שלישי ורביעי, או שאולי הוא דרגת טומאה פחותה יותר, שני לטומאה? עוד מעט נראה את המחלוקת, רק נבין את המהלך. המהלך הוא שרבי יוחנן מביא משהו שהוא פסול בתרומה ובוודאות לא עושה רביעי לקודש. וזה פורך את הקל וחומר של רבי יוסי. כי הוא אמר שמה שפוסל בתרומה בוודאי עושה רביעי לקודש. מאיפה יודעים את זה? עכשיו הגמרא מסבירה. דתניא. אבא שאול אומר, אנחנו נראה עכשיו 3 דעות לגבי דרגת טומאתו של טבול יום. אבא שאול אומר, טבול יום תחילה לקודש, הוא ראשון לטומאה, ולכן הוא מטמא 2, שני ושלישי, ופוסל 1. מטמא הכוונה היא דבר שיכול לטמא גם משהו אחר, ופוסל הכוונה היא שהוא פוסל רק אותו, אבל הדבר הזה לא מטמא דרגה נוספת. אם טבול יום הוא ראשון, אז הוא מטמא 2, שני ושלישי, עד הרביעי שאותו הוא רק פוסל. רבי מאיר אומר, לא נכון, מטמא 1 ופוסל 1. הוא דרגת שני לטומאה, ולכן הוא מטמא שלישי ופוסל רביעי. והחכמים אומרים, טבול יום הזה, כשם שפוסל אוכלי תרומה ומשקי תרומה, כך פוסל אוכלי קודש ומשקי קודש. אותה דרגה בדיוק לתרומה ולקודש, וזה מאוד מעניין, בדרך כלל קודש הוא טמא יותר, כאן הוא שווה לתרומה, הוא רק פוסל אותם. אוכלי קודש ומשקי קודש, הוא בכלל לא מטמא שום דבר. דרגתו פחותה מאוד.
זאת אומרת, לפי זה, אומרת הגמרא, רבי יוחנן מה רואה? הנה משהו שפוסל אוכלי תרומה ולא עושה רביעי אחריו. הנה הוא רק פוסל טבול יום שנגע באוכל, רק פוסל את התרומה ולא הופך אותה לדרגה נוספת. זה פרחה. אם רבי יוסי סובר כמו חכמים, אז יש קושייה מאוד קשה על רבי יוסי. אומרת הגמרא, מתקיף לרב פאפא, ממאי דרבי יוסי כרבנן סביר עלי? מאיפה אתה מביא קושייה מזה שאתה סובר שרבי יוסי סובר כמו רבנן? אולי הוא סובר כמו אבא שאול? דילמה כאבא שאול סביר עלי, דאמר לטמא שניים ולפסול אחד. אם רבנן סוברים כמו אבא שאול, אם רבי יוסי סובר כמו אבא שאול, אז יש לו הוכחה באמת טובה. אומרת הגמרא, איסר כדאיתך, אומרת לו רבי יוחנן לא יכול להיות. רבי יוסי לא סובר כמו אבא שאול. איסר כדאיתך כאבא שאול סביר עלי, ליתי לרביעי בקודש, מאוכל שבא מחמת טבול יום. אם הוא היה סובר כמו אבא שאול, הוא היה צריך להביא קל וחומר הרבה יותר פשוט מאשר מה שהוא הביא. אני מזכיר, הוא הביא קל וחומר ממחוסר כיפורים, שהוא מותר בתרומה ואסור בקודש, אז מה שאסור בתרומה בוודאי עושה רביעי בקודש. אומרת הגמרא, הוא היה יכול להביא את זה מכאן, לא ממחוסר כיפורים, ופה הוא היה יכול ללמוד עוד דברים, ככה מסבירים המפרשים, זה קל וחומר יותר פשוט וברור. אם הוא היה סובר כמותו, למה? מה הוא היה אומר? ומה אוכל הבא מחמת טבול יום? אוכל שבא מחמת טבול יום עושה רביעי בקודש, נכון? טבול יום נוגע בו הוא ראשון, נוגע בו הופך להיות האוכל שני, שלישי ורביעי, אבל טבול יום גופי מותר בחולין, וטבול יום עצמו מותר לו לאכול חולין כמו שראינו, מותר לו לאכול מעשר שני. אמרת עושה רביעי בקודש, אוכל שלישי הבת מחמת שני, דשני גופי אסור בחולין. אינו דין שעושה רביעי בקודש, הרי כל מה שרבי יוסי רצה ללמוד זה שיש רביעי בקודש. אומרת הגמרא, אז הנה, טבול יום עצמו שמותר בחולין עושה רביעי, אז שני, כיכר שני שעושה שלישי, כן, שלישי הבא מחמת שני, שגופי אסור בחולין, ודאי שעושה רביעי בקודש. ואתה עולה כל פעם בדרגה, אם טבול יום עצמו מותר בחולין והוא עושה רביעי, בוודאי שאוכל שהוא שלישי, כיוון שהוא נגע בשני, אומרת הגמרא, בוודאי שהוא יעשה רביעי בקודש, כיוון שהוא עצמו אסור בחולין. טבול יום שמותר בחולין עושה רביעי, אז מה שאסור בחולין, בוודאי יעשה רביעי. יש כאן רש"י ארוך, כדאי ללמוד אותו, גם את כל הפרטים. אומרת הגמרא, וכי תימה, אולי יפרוך את זה משום דאיקה למפרח, מה לטבול יום שכן אב הטומאה? אולי תגיד לי, מה אתה מביא לי הוכחה מטבול יום? הרי הוא אב הטומאה ובעל טומאה חמורה. אומרת הגמרא, האיתינה מחוסר כיפורים ולא פרחי. זה אפשר להגיד גם בדברי רבי יוסי עצמם. הרי הקל וחומר המקורי של רבי יוסי היה ממחוסר כיפורים. היה יכול לפרוח אותו הדבר, להגיד מה? מחוסר כיפורים זה טומאה חמורה. הוא לא אמר את זה שם, ולכן גם אל תפרוח את זה כאן. יוצא שרבי יוחנן לא מבין את דעתו של רבי יוסי. יש לו פרחה פשוטה. רבי יוסי למד מקל וחומר שיש רביעי, והוא אומר, מה פתאום? הרי אנחנו יודעים שגם לא כל מה שעושה פסול בתרומה, מטמא גם את הקודש שלאחריו, כמו שרבי יוחנן בא והוכיח. עד כאן כמובן הדברים מורכבים, וכדאי ללמוד אותם היטב, יחד עם כל דברי רש"י על המקום. עד כאן.